microservices stack. אז סאבטייטל זה די מתה, ספרינג קלאוד מול דוקר, דוקר סוורם, קוברניטיס, המסקנה שנגיע אליה היא כנראה שזה לא כמובן אחד נגד השני, אפשר לשלב, לפעמים רצוי לשלב, לפעמים רצוי לא לשלב, לפעמים זה פיצ'רים שהם אחד על חשבון השני. אבל אנחנו, אני הולך כאן בעצם לדבר על קודם כל מה אנחנו רוצים, זה סטאק, ומה ספרינג קלאוד בגדול נותן, מה קוברניטיס, סוורם נותנים, קצת על קוברניטיס מול סוורם כמובן, כי אי אפשר בלי זה, ובסוף לדבר על אוקיי, אני הולך לפתח אפליקציה, מה אני אקח, ממי, מה ממי ואיך ולמה. וואו. רק שאלה לפני, מי פה עובד כבר דוקר? אוקיי. מי פה עובד ספרינג קלאוד? איך אני אשבר עכשיו? טוב. מיקרוסרוויסס. ואני עדיין, כמובן אני בעד, כן? קודם כל, אני בעד מיקרוסרוויסס. האביוז של זה בתעשייה הוא מטורף, בסדר? אני מאוד מקווה שאתם לא עושים מיקרוסרוויסס, כמובן זה לא מפה, זה מקומות אחרים, שעושים מיקרוסרוויסס לפי כמות שורות קוד. בסדר, אבל לא נכנס עכשיו לדיסיין, זה לא הנושא, אבל... זה כן מאוד מאוד קריטי חשוב לעשות הגבולות בצורה נכונה של מיקרוסרוויסס, כי אם אני מתחיל להפריד דברים ליותר מדי חלקים ומנסה לשמור על כל העקרונות של מיקרוסרוויסס, אני פשוט מייצר לי אין סוף עבודה, ואני פתאום צריך להשתמש בכל מיני כלים שלא הייתי צריך להשתמש בהם לפני זה. אבל נניח שאני כן הולך למיקרוסרוויסס, יש לי 2, 3, 4, 15, 20 או 100 מיקרוסרוויסים, ואני רוצה להתקין אותם על הרבה מכונות כמובן, ולקבל availability וscaling וכל המילים הטובות והיפות. וכמו שאתם רואים, יש לי רשימת נושאים לא פשוטה לטפל בהם. Discovery, אוקיי? יש לי service. Authentication, הנה, ניקח דוגמה, service קלאסי. יש לי service authentication, כדי שלא ייפול. הוא קיים פעמיים, הוא replicated. איפה? על איזה מכונות? איך אני יודע? פעם על המכונות האלה, פעם על מכונות אחרות, מכונה נפלה, הוא עולה במקום אחר. צריך מנגנון של דיסקאברי, כמובן, מאוד מאוד חשוב. מי ייתן לי את זה? אני לא רוצה לפתח לבד כמובן דיסקאברי, אלא כי אני חברה שמפתחת דיסקאברי, כנראה שלא. מה עוד יש לי? יש לי קונפיגוריישן, סופר חשוב. אם אני אמנה את מספר הפעמים שהייתי בארגונים שפיתחו תשתיות סנטרל קונפיגוריישן בעצמם, וקבוצה שלמה ישבה על זה, וכמה שנים פיתחו תשתית שכמובן נותנת הרבה פיצ'רים שאין פה, והשאלה אם השתמשו בפיצ'רים האלה כן או לא, זו שאלה יפה. קורה הרבה, אז אולי אני יכול לקבל את זה גם חינם. ומה עוד יש לנו? Load balancing, כמובן, יש לי service replicated, בואו נהנה מזה, אני נפנה למשהו, וכבר נגיע אוטומטית לאחד מהם, ונקבל round robin, random robin, או round robin, robin hood, לא יודע, משהו אחר. אותו דבר security, כל מיני secretים, certificateים, איך אני דואג שלא יעבור, והיה availability כמובן, נופל משהו שיעלה באחד אחר, בשביל מה יש לי קלאסטר, שלא יישב בצד. יש לי שני רפליקות, אחת נפלה, בסדר, עדיין יש availability, אבל בואו בינתיים גם נעלה את השני. איך נדע שמשהו נופל, איך נדע שמשהו נתקע? הרבה מאוד בעיות ואתגרים יש פה. מוניטורים, פחות נקודה שאני כרגע אשים עליה פוקוס, אני אדבר עליה, אבל אני רוצה לדעת מה קורה, אני רוצה איזשהו דשבורד. עכשיו, מניסיון שלי, זה לא קשור להרצאה, אבל מתי בדרך כלל שמים מוניטורינג? לא אצלנו, אצל חברים. איפה, מתי, באיזה שלב בפרויקט שמים מוניטורינג? קודם כל נותנים ללקוח מוצר, אחרי זה שמים מוניטורינג. בסדר? זה מה שאני רואה קורה. זה נורא. מוניטורינג צריך להיות לפני הכל. לפני הכל. קודם כל שיהיה מוניטורינג, תראו אחרי זה תהליך הפיתוח יהיה מדהים. יש בעיות, עכשיו אני יודע, זה הדיסק, זה הרשת, זה עובד קשה, זה עובד קשה, זה פה בעיה. מדהים, מדהים, זה הפעם כמעט עושים את זה. וסקייג'ולינג של כל מיני פריודיק ג'ובס וכדומה. הקיצר, יש המון המון דברים שצריך לטפל בהם שהם לא בקור אפליקיישן לוג'יק שלנו. ומי יודע לתת פתרונות לדברים האלה? אז אנחנו הולכים לדבר על או האינפרסטרקצ'ר, או למה קונטיינרים דוקר סוורם או קוברניטיס, עוד רגע נדבר על זה, או אפליקטיבית. רכיבים אפליקטיביים, third parties, בסדר, אני לא רוצה לפתח בעצמי, זה מאוד חשוב. ובאמת, האופן סורס הפופולרי ביותר בעולם הג'אווה ספרינג, בא עם פרויקט שנקרא ספרינג קלאוד, שבעצם נותן לי פתרונות מדהימים, מאוד מאוד יפים, מאוד קלים, קצת אנוטציות פה שם, מרימים
configuration server, discovery server, וקליינט שיתחבר אוטומטית, עכשיו הוא יזוהה, load balancing, בלה בלה בלה, הרבה מאוד דברים מאוד מאוד יפים. הרבה ספריות של נטפליקס יש שם, שכבר, אתם יודעים, הוכיחו את עצמם, מתוחזקים, והכל נראה טוב ויפה. כמה מילים על דוקר, כי אני לא כולם הצביעו שהם עובדים דוקר, זה לא הצעה על דוקר, אבל בכל זאת, כמה מילים כי חייבים. אז דוקר קצת שינה את עולם, הקטגוריה היא DevOps, אבל כמובן ממש לא רק. הרעיון אומר, אני לוקח אפליקציה עם הסביבה שלה, עם המערכת הפעלה שלה, עם כל מה שהאפליקציה אי פעם צריכה, אורז ויכול להריץ את זה בכל מקום. זה הוויז'ן. בסדר? אני לא צריך אחרי זה להגיד, אוקיי, אני מעלה את האפליקציה עכשיו, תריץ סטארט-אפ סטרים, תריץ את זה, תריץ את זה, תריץ את זה, קנפג, כלום. אני רוצה להריץ את זה, וזה יתנהג אותו דבר בכל מקום. אוקיי, נשמע נפלא. ואתם רואים פה פיצ'רים, יש לי האיזוליישן מלא לקונטיינר, אני לא רוצה VM, VM נותן לי גם את אותו דבר, אבל VM הוא כבד, הוא עולה לי הרבה כסף, אני לא יכול להרים עכשיו ככה, מה שנקרא, ולעשות ככה עם היד ולהרים 1,000 VM, זה יקר. להרים 1,000 קונטיינרים, לא סיפור גדול לפעמים. אני רוצה, אתם רואים Evolution, מאוד חשוב, למה מייקרו סרוויסס? כי אני יכול לעשות לאחד מהסרוויסים לעשות upgrade, או קרה משהו רע, downgrade. עוד פעם, נותן לי את זה. distribution, ועל זה אנחנו נדבר, כי זה כל הקונסרנס שדיברנו עליהם, זה לא דוקר עצמו, אלא רכיב שהיום כבר יש בתוך דוקר, שנקרא סוור, או האח שלו קוברניטיס, נדבר עוד מעט ביניהם. עולה מאוד מהר. כמה זמן לוקח לעלות קונטיינר? מישהו יודע? הלאה. כאילו כך, הלאה. בהנחה שכבר האימג' נמצא אצלי, מיידי. בסדר? זה עם האפליקציה בפנים, ספרינג עולה מהר, אני לוקח לה כמה זמן, אבל הקונטיינר עולה מאוד מהר. ואז יש לי גם shared resources, ולא נכנס לזה כרגע, דבר נפלא דוקר. חסרונות, בעיקר לינוקס. כן, יש כבר Windows משהו, יש... לא, אבל בגדול זה עדיין קצת Windows. לינוקס היא עונה, אני רואה את הלפות, זה Windows. כן, בין היחידים. אוקיי, להיפה את קונטיינר, הורס את האפליקציה, ואז אני יכול על הלפטופ, על מחשב פיתוח, על VM, על הפרודקשן, על הסטייג'ינג, פשוט להריץ את האפליקציה עם הכל, והחיים טובים. מעולה. זה דוקר, עוד מעט נדבר על הסוורם וקוברניטיס, כמה מילים אבל על ספרינג קלאוד. אז מה ספרינג קלאוד בא ואומר? אוקיי, עזוב דוקר. אתה יכול לרוץ בדוקר, אתה יכול לא לרוץ בדוקר. אני, ספרינג, נותן לך שירות אפליקטיבית, framework. בסדר? ספרייה מאוד גדולה, שמתעסקת בכל הקונצרנס האלה. אוקיי? דיסקאברי, קונפיגורציה, מנג'מנט, סרקט ברייקר, רשימה עצומה של דברים, מאוד מאוד מוצלחים. אוקיי? מבוססת על ספרינג בוט, שנותן לי איז קונפיגוריישן, ודיפולטים מאוד מאוד נחמדים, שאני בעצם לא צריך להתאמץ. אני, כדי להרים עכשיו אפליקציית ספרינג קלאוד פשוטה, לא, לא, שנקרא אפילו הולך לסטארטר פרוג'קט, מסמן וי, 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 יש לי אפליקציה. מאוד נחמד. Easy implementation of distributed architecture, מימושים של design patterns, עוד נדבר על כמה דברים פה. נפלא, הנה, כמה מהפרמורקים הבולטים בתוך ספרינג קלאוד. אז אתם רואים פה יש את יוריקה של discovery. בסדר? איך אני מוצא סרוויסים, איזה IP זה נמצא, איזה פופ, כל הדברים האלה. יש שם circuit breaker, עוד מעט נדבר גם על זה. ראוטינג של זול, ריבון ל-load balancing בצד הקליינט, והכל יופי ונפלא. אוקיי. כמה מילים רגע על סוורם וקוברניטיס, ואז נתחיל לדבר על הפיצ'רים עצמם ולהתחיל להשוות ולראות מנגד מי. אז אמרנו, דוקר נותן לי קונטיינרים והכל נחמד ונפלא, והוא התחיל, ובאמת הצלחה עצומה. הבעיה שזה היה פר מכונה. זאת אומרת, להרים קונטיינרים על מכונה בודדת, הכל טוב ויפה. אבל אם אני רוצה עכשיו לקחת כמה מכונות, סיפור. באמת, סיפור, סיפור. כאילו, אני צריך לזהות שפה נפל ולהרים שם, ואם המכונה הזאת לא זמינה להתקין שם. ולוד בלנסינג בעצמי, ואת כל השירותים בעצם שדיברנו עליהם, בעצם מה יכולנו לעשות? יכולנו להגיד, אוקיי, בואו נעבוד דוקר וספרינג קלאוד. ואז נפלא, אני יכול באמת לקבל את המקבילה לקוברניטיס, את המקבילה לסוורם, את הקלאסטר מנג'מנט שלי, בצורה אפליקטיבית, דרך ספרינג קלאוד, ולעבוד כן עם דוקר. זאת אומרת, האפליקציות ספרינג קלאוד שלי יהיו בתוך קונטיינר, דרך אגב, עדיין מאוד מומלץ, זה נפלא. אוקיי? זה נפלא שאני לא צריך להתקין ג'אווה על המכונה, אני פשוט מביא קונטיינר עם הג'אווה והספרינג והאפליקציה. לא צריך להתקין כלום על המכונה בעצם, חוץ מדוקר. אז זה עובד יופי. אבל אז באו בעצם, מה זה אז? קוברניטיס היה פה כבר הרבה זמן. נתחיל עם קוברניטיס, הוא הראשון. זכות ראשונים. מישהו יודע מאיפה התחיל קוברניטיס? אה? גוגל.
בעצם, מה? בורג, נכון מאוד, פרויקט שנקרא בורג. בעצם החברה הראשונה, לפחות פאבליק מוכרת זה, שעשתה קלאסטרים עצומים, מתמודדה עם אתגרים באמת באמת קשים, זה גוגל. והם פיתחו בעצמם תשתית שנקראת בורג, מעל לינוקס קרנל, שזה גם דוקר, זה הבסיס זה הלינוקס קרנל, כל מיני API שיש בפנים. פיתחו תשתית בשם בורג, נפלאה, והם עבדו איתה, והם היו מאוד מרוצים, ולמה להם לפתוח את זה בכלל לקהילה? אין שום סיבה אמיתית. הסיבה היחידה, קודם כל אומרים שהם רוצים לעזור לאחרים, שזה נפלא וטוב, אבל בפועל זה אנשים עוזרים להם, כי הם מוצאים באגים וכל מיני דברים כאלה. הם לא חסרו את בורג, כמובן, כי הוא מאוד מותם למערכות של גוגל, הם חסרו סאבסט, וריאנט יותר קל ופשוט, שנקרא קוברניטיס, מיוונית, קברנית, שהרעיון זה לנהל קונטיינרים. בסדר, אפילו לא קוראים לזה קונטיינרים, קוראים לזה פודים, יש ממש ז'רגון שלם בקוברניטיס, בפועל, בדרך כלל, דוקר קונטיינרס, ונותן לי את כל השירותים שאי פעם יכולתי לחלום עליהם. זה הטוב. מה הרע? מסובך, מורכב. אני משווה תמיד קוברניטיס לגיט. אתה יודע, גיט זה דבר נפלא. כן, גם קוברניטיס זה דבר נפלא. אין הרבה מושגים בגיט. אין הרבה מושגים בקוברניטיס. בגיט יש 9,541 פלגים עם שילובים שונים, כל אחד עושה משהו אחר, ככה גם קוברניטיס. בסדר? זה הדבר הכי מסובך כמעט בעולם. ולא פשוט להרים לבד, היום יותר פשוט דרך אגב, קוברניטיס הוא מאוד אוריינטד לקלאוד. זאת אומרת, אם אתם רצים על אמזון, כן, רגע, יש שאלה? עם דוקר. לא קלאסטר ברמת המכונות. כן, אבל נותן לי חלק מהשירותים שאני כן צריך. כן, כן, לא הכל, לא הכל. לא מחליף, לא, לא מחליף לגמרי, לא מחליף, לא, אין לי, אני צריך איזה, לצורך העניין, Cloud Infrastructure כדי להחליף ממש את השילוב של כולם. Cloud Infrastructure, קוברניטיס, דוקר וספרינג קלאוד, אתה יכול כבר לעשות עבודה. איפה הייתי? הייתי בקוברניטיס. אז קוברניטיס, רק שתדעו, הוא מאוד oriented לקלאוד, זאת אומרת, יודע לעבוד מצוין על אמזון, AWS ועל גוגל ועל אג'ור, הוא לא שהוא לא מתאים, הוא פחות מה שנקרא מקוונן out of the box לקלאוד שאתם תרימו בעצמכם. בסדר, להקים קוברניטיס לבד על מכונות, זה טסק לא כזה פשוט. בסדר? כן. שעוזרים, נכון. נכון. אבל זה די, את סוורם זה כאילו דקה שתיים יש לי קלאסטר מדהים וכאילו הכל. בואו נדבר קצת על סוורם. אז יש קוברניטיס, ואחת הבעיות שבעצם החבר'ה בדוקר מסתכלים על קוברניטיס, אומרים, כן, יופי, דבר נפלא, אבל זה לא השפה של דוקר. דוקר מדבר איתי בקונטיינרים, דוקר מדבר איתי בקבצי קומפוז, יש דוקר קומפוז, לנהל כמה קונטיינרים ביחד. יש לי API לדוקר, אני עושה דוקר PS, רואה מה רץ, יש לי כאילו דרך שאני עובד בה בדוקר, קוברניטיס בא עם הסט כלים שלו. Kube-CTL, ותעשה לי GET לפודי, מה זה פוד בכלל? אז אמרו, אנחנו נעשה משלנו. אנחנו נעשה משלנו, הייתה איזו אבולוציה, היה מודול חיצוני, היה סוורם נקסט בעצם, זה בפועל. סוורם נכנס לדוקר 1.12, ובעצם בא ואומר, אנחנו נותנים, אפשר להגיד מה שקוברניטיס נותנים, בגדול, ממש בגדול, שזה אומר אפליקציה של סרוויסים, ניהול של מכונות, משהו נופל, נעלה אותו אולי אחד פר מכונה, והרבה מאוד פיצ'רים, אני לא כרגע נכנס לכולם. הולך ומתפתח, ואנחנו נדבר עוד מעט על כל מיני פיצ'רים שלו, והוא מאוד קל. זה הנקודה הגדולה שלו, הוא ממש קל, והוא הדוקר ווי, ואני בעצם שם דוקר, יש לי הכל, אם אני שם גרסאות חדשות של דוקר, מקבל כבר את הסוורם בפנים, וזה נורא קל להרים קלאסטר, והכל קל וזורם. עכשיו תמיד שואלים אותי, רגע, אז מה אתה מעדיף? סוורם או קוברניטיס? אני מאוד נזהר פה. מי פה עובד סוורם? אני עושה רק קצרות של זה. אחד, אוקיי. מי עובד קוברניטיס? יותר, אוקיי. אז תראו ככה, אם אני צריך להחליט, אם אני מחר צריך ללכת לפרודקשן, אני מעדיף קוברניטיס, כי באמת הוא יותר בשל, בסדר? סוורם הרבה יותר קל, סוורם, הכל נוח, הכל נפלא, עד שאני מגיע למשהו שחסר בסוורם ויש בקוברניטיס, ועל זה אני יכול לשבור או לשרוף המון המון שעות עבודה. בסדר? אני לא אומר לא ללכת לסוורם, אני אומר, אני צריך לבדוק גם את הפיצ'רים הקטנים, לפעמים פיצ'ר מאוד מאוד קטן, סתם איזה רישום של סרוויס ב-DNS, שאיזה פיצ'ר לא עובד בדוקר סוורם, וכן עובד בקוברניטיס, ועל זה, אחרי זה, אני צריך להרים איזה ווקראונד מטורף. אז
זה כן, יש פה איזושהי תחרות. אני אדבר פה בגדול על סוורם וקוברניטיס מול השירותים שספרינג קלאוד נותן לי בהקשר הזה, אוקיי? אז בואו נתחיל לדבר קודם כל קונפיגורציה, אוקיי? אני רוצה לנהל קונפיגורציה, אני רוצה קונפיגורציה מרכזית. מאוד חשוב לי, יש לי הרבה סרוויסים, יש לי ערכי קונפיגורציה או סיקרט, אם עוד רגע אני אעשה את ההבדל ביניהם, שאני רוצה לקבל באפליקציות שלי, בקונטיינרים שלי, בתוך הקוד, מה כל אחד נותן. אז קודם כל, בואו נתחיל עם האינפרסטרקצ'ר. קוברניטיס נותן שני סוגים, נותן קונפיג מפ זה נקרא, ונותן סיקרטים, שההבדל היחיד ביניהם דרך אגב, זה הכותרת. בסדר? כרגע נותנים פה כמה פיצ'רים, אבל הרעיון אומר, אם יש לי שני דברים שבאים מעולמות שונים, גם אם בפועל אותו API, בואו נפריד ביניהם, אולי בהמשך ניתן פיצ'רים שונים פה או פה. סיקרטים זה דברים שמיועדים להיות, אתם יודעים, מוסתרים, מוצפנים, בלי שמישהו יוכל לגשת לזה מבחוץ, סרטיפיקט, סיסמאות, כל מיני דברים שהם רגישים, והם קונפיגורציה, בסדר? השניהם נותנים בגדול, בין אם קבצי פרופרטיז או סוג של environment variables לקבל, נותנים לי סוג של central configuration, עוד פעם, לא סופר, מה שנקרא, full feature כמו היררכיות וכל מיני דברים מאוד מתוחכמים, אבל נותנים לי, out of the box, זאת אומרת, אני יכול להרים קונטיינרים ולהגיד, תביא לי מה-secret או config map את הערך עבור a נקודה b נקודה key, בסדר? ואז אני אקבל אותו, איפה שאני ארצה. מה המקבילה שיש לנו בספרינג קלאוד? אז בספרינג קלאוד אני יכול להרים קונפיג סרבר. דרך אגב, מה שאתם רואים בדוגמת קוד, הדוגמה, זה רוצה להגיד מועדק, כאילו הדבר הכי בסיסי, הנה הרמתי קונפיג סרבר. שירות שיודע לספק לי קונפיגורציות. אני יכול לקנפג מאיפה הוא קורא אותם, ולתת לו קונפיגורציות, ואפשר גם שיודיע לאחרים, ועוד הרבה פיצ'רים, אבל אפליקטיבי. אפליקטיבי לחלוטין. אוקיי? שימו לב שסוורם, בניגוד לקוברניטיס, אומר יש לי רק דבר שנקרא סיקרטס. בסדר? אין לי פה שניים, לא מפרידים את זה לקונפיגורציות וסיקרטים, יש רק סיקרטים. וסיקרטים בסוורם זה משהו שאני עושה לו מאונט לתוך הקונטיינרים ויכול לגשת אליו. אם זה משתנה, אפשר לעשות שיהיה ריסטארט הקונטיינר, זה לא משהו שהקונטיינר חי תוך כדי ורואה את השינויים וכל הדברים האלה. בסדר? זו נקודה כן חשובה. כמה מילים רק עוד לפני אפילו, אני אגיד משהו אחד שהוא כן חשוב. אחד העקרונות במייקרו סרוויסים אומר, תקשיב, כל אחד יבחר את השפה שלו. פה, כמובן, קוברניטיס וסוורם הם אגנוסטים לשפה. זה לא באמת מעניין איזה שפה אתם יודעים, כמו לעבוד בג'אבה, בגו, בפייתון, ברובי או ב... whatever, ג'אבסקריפט. הכל בסדר, גם ג'אבסקריפט. לעומת זאת ספרינג קלאוד, אפשר לדבר עם סרוויסים, כן, אבל בתור תשתית, אני די אוריינטד JVM, בסדר? אני לא אומר רק ג'אבה, זה יכול להיות גרובי, בטח, זה יכול להיות קוטלינג, ברור, אפילו סקאלה, אין שום בעיה. ברגע שאני יוצא מה-JVM, ואני יכול לעשות אינטגרציה, אני יכול לפנות לקונפיג סרבר, בסך הכל REST API, אבל כבר אין לי את החבילה out of the box, יש כל מיני קונקטורים, אבל זה לא אותו דבר, בסדר? הפוקוס הוא JVM, בסדר? אני בכוונה לא אומר ג'אבה, כל שפה אחרת, על ה-JVM, וזה כן פוקוס שצריך לזכור, זאת אומרת, אם אני לוקח החלטה, וכמובן, אל תיקחו החלטה רק על סמך שעה של הרצאה, כן? פה זה יותר לפתוח את הראש. אם אתם לוקחים החלטה, אתם צריכים לחשוב, רגע, אולי באמת אנחנו, יש כבר ארגון כבר איזו מגמה לעבור ל-go או משהו כזה. בסדר? לא אומר כן, לא אומר לא, אבל אם מישהו מחליט, אז שצריך לקחת את הדברים האלה בחשבון. בסדר? משהו נחמד דרך אגב, שיש בקונפיג סרבר של ספרינג קלאוד, זה שהדיפולט אימפלמנטיישן זה גיט ריפוזיטורי. מה טוב בגיט וקונפיגורציות? איך זה בכלל הולך? גיט זה לא סורס? מה טוב בגיט וקונפיגורציה? ורשנינג, אודיטינג, יש המון פיצ'רים שגיט בתור פלטפורמה יודע לתת לי. זה דבר נפלא. זה באמת דבר נפלא. אוקיי? אז יש, עוד פעם, יש יתרון למשהו שהוא אפליקטיבי, שאני יכול להחליף לו את הבקאנד, נותן לי גמישות מאוד מאוד גבוהה. מאוד מאוד נחמד. הנה, אני יכול גם לתמוך בסיקרטים, יש להם פרויקט וולט של אשי קורפ. מאפשר לי גם דברים יותר רגישים, יותר מוצפנים. זאת אומרת, יש לי באמת פתרון מלא, זה לא שספרינג קלאוד, שנייה אחת, זה לא שספרינג קלאוד לא נותן לי פיצ'רים, הוא נותן לי בדרך כלל יותר פיצ'רים. בסדר? אבל הוא אפליקטיבי. זה אומר שאני צריך לדבר איתו, ואם אני צריך עכשיו לתקשר עם שפה אחרת, אז זה אסתיקה. כן, אותה שאלה. כן. מה שאתה מנסה לומר בעצם זה שאתה יכול להשתמש או בסיקרטים,
לא. אני אחזור על השאלה. האם מה שאני מנסה להגיד זה, אתם צריכים לבחור א', ב' או ג'. קודם כל, אם מדברים על האינפרסטרקצ'ר, כן, אתה בוחר סוורם או קוברניטיס, בסדר? זה בחירה שאתה צריך לעשות. לגבי אם אני עובד עם קונפיג סרבר, רק ספרינג קלאוד, או אני משתמש בשירותי קונפיגורציה של קוברניטיס, או אני משתמש בשניהם, התשובה היא בוודאי שאתה יכול להשתמש בשניהם. אין שום מניעה. בסדר? זה, אני לא אומר כרגע אם זה טוב או לא, אבל צריך להיות ה-use case, אבל בהחלט. אני כנראה רוצה לרוץ על איזשהו infrastructure, נניח קוברניטיס, ואז אם אני עובד כבר עם ספרינג קלאוד, לשים קונפיקסר, אבל אני צריך להיות use case, אבל אם כן, מצוין, אני יכול לעשות את זה. אין שום בעיה. הוא אגנוסטי, לא, זה לא שהוא לא משתמש, הוא אגנוסטי, לא מעניין אותו. אני מעניין את הספרינג קלאוד שלי בתור קונטיינר בדוקר, אני ברמת הקונטיינר יכול להגיד, הנה, אתה תקבל פה פייל שמגיע מהקונפיגורציה. הפייל למשל, שספרינג קונפיג יכול לקרוא, לדוגמה. אוקיי, אז אני יכול לשלב. יש מקומות שאני אשלב, יש מקומות שאני אגיד, לא, אני לא צריך לשלב, יש לי סרוויס דיסקאברי, עוד רגע נגיע, סרוויס דיסקאברי, אני לא בטוח שאני ארצה לשלב, כי יש לי סרוויס דיסקאברי טוב. בקוברניטיס, לצורך העניין, או בסוורם, אוקיי? איך שהגענו עכשיו לסרוויס דיסקאברי? סרוויס דיסקאברי, קריטי, מאוד מאוד חשוב, אני לא רוצה לפתח לבד אף פעם, אני מכיר הרבה שפיתחו לבד. סרוויס דיסקאברי, מה אומר? אני רוצה בעצם לפנות איזשהו סרוויס, עוד פעם, אני אקח את האותנטיקיישן. יש לי אפליקציית אותנטיקיישן, אוקיי? ואני רוצה כמובן שהיא תהיה רפליקייטד, אגלי אביילבל, בלה בלה בלה, כל הדברים האלה. לאיפה אני פונה? לאיפה אני פונה? בסדר, יש לי קלאסטר, יש לי 50 מכונות, איפה זה יושב? על מכונה א', מכונה ב'? אני אפילו לא מכיר את השמות של המכונות, אני לא יודע. אני, באופן אידיאלי, אומר, אני רוצה לפנות עוד ל-Authentication Service. זה שם אני רוצה לפנות. איפה? שמישהו ידאג לי. אני רוצה שמישהו יבוא מישהו, זה יגיד לי, תלחש לי באוזן, תקשיב, זה מכונה א', לך למכונה א'. ככה אני רוצה. מה אני מקבל? אז אם אני בעולם ה-Infrastructure, תענוג, בסדר? אני עובד נניח, בוא ניקח סוורם, בתור דוגמה, בקוברניטיס זה בדיוק אותו דבר. אני אומר, אני מגדיר סרוויס, אותנטיקיישן, סרוויס אותנטיקיישן, בסדר? אותנטיקיישן סרוויס תקראו לו. אני רוצה רפליקה 4, אני אומר, מה הקונטיינר שלי? סוורם יקר, תייצר לי כזה. איפה? לא יודע, איפה שהוא מייצר. שם 4 כאלה, כל מיני מכונות. ואז אני, מתוך האפליקציה שלי, פונה ל-host name, אותנטיקיישן סרוויס. למי אני מגיע? לאחד מהם. ואם עכשיו נופלים ועולים במקומות אחרים, אני אגיע לאחרים. אוסני, אוטומטית מוגדר, על הסאבנט, על הנטוורק הווירטואלי שנוצר, נוצר לי אוסני ב-DNS, מבוסס DNS. אוקיי? נפלא. מה קורה בספרינג קלאוד? בספרינג קלאוד יש לי את יוריקה, בסדר, אופן סורס, שמאפשר לי רישום. אני בעצם, כשאני מעלה ספרינג קלאוד סרוויס, ספרינג קלאוד בייסט סרוויס, אני בעצם באנוטציה אומר לו, תרשם לי ליוריקה. הוא נרשם, הוא בעצם הסרוויס נותן איפה הוא נמצא ופורטים וכל הדברים. וזהו, ועכשיו אם אני פונה ליוריקה ואומר, תביא לי, מי זה אותנטיקיישן סרוויס? אני מקבל, למי לפנות? כן, אני רק אחזור על השאלה, בסדר? השאלה אומרת שזה הגיוני שמי שמנהל את ה-availability, את זה שעולים ונופלים, גם ינהל את ה-discovery. אבל תראה עוד פעם, אם יש לי סרוויס שמשהו אומר, לב תרשם ליוריקה, שמתי אנוטציה, זה הכל, זה גם יקרה לבד. זאת אומרת, ברגע שיעלה הסרוויס הזה במקום אחר, הוא ילך לרשם, היוריקה ידע. זאת אומרת, אין לי פה הרבה, מבחינת המפתח, אין לי המון אוברד. אבל מצד שני, יש פה הבדל. ההבדל אם זה מבוסס באמת DNS, אוקיי? או אם זה אפליקטיבי. בסדר? יש פה שני דברים שונים לגמרי. יש הבדל ביניהם, כי זה שנרשם ומודיע, אז האפליקציה יודעת מתי היא באמת מוכנה לקבל. שזה מכני, זה לא בטוח, נכון? השאלה אם היוריקה הזה נותן לוד בלנסינג גם? כן,
כאילו אם כמה כאלה נרשמים, אז הוא יעשה איזה אלגוריתם? שאלה מצוינת, האם היוריקה נותן לוד בלנסינג? היוריקה עוזר לרכיב שנקרא ריבון לתת לוד בלנסינג. היוריקה יספק את כולם, כן. אוקיי? אני כן מקבל די בקלות לוד בלנסינג. לגבי השאלה השנייה, הייתה שאלה, רגע, אבל זה דווקא מאוד נוח, כי אם אני נרשם ליוריקה, מתי אני נרשם? כשאפליקציית ספרינג עלתה. זאת אומרת, הג'אבה כבר עולה, טען הרבה קלאסים, האפליקציה כבר מוכנה לשרת. לעומת זאת, מה קורה בסוור? עולה לי קונטיינר, מכין בפנים ג'אבה אפליקיישן שלוקח לה, בואו ניקח 20 שניות להיות זמינה, מה הוא כבר נרשם? התחילו לשלוח לו בקשות, ה-JVM עוד לא פתח את הפורט בכלל. אז זה לא בדיוק עובד ככה, גם סוור וגם קוברניטיס הכניסו פיצ'רים שבעצם מאפשרים לי, אנחנו עוד מעט נראה, נדבר על זה עכשיו, זה נקרא הלס, אוקיי? אחד הנושאים אולי הכי חשובים וגורמים לי להמון כאב ראש. איך אני יודע ששירות מוכן לטפל בבקשות? בכלל, יש לי עכשיו רכיב מיקרו סרוויס, רפליקה ספציפית. איך אני יודע שהיא בסדר, שהיא לא תקועה, שהיא מוכנה לקבל בקשות על קו והכל בסדר? איך אני יודע את כל הדברים האלה? מה הכלים שלי? מה הכלים שלי עכשיו? עזבו רגע אינפרסטרקצ'ר. אם אני עכשיו נמצא בתוך ספרינג קלאוד, ספרינג, עזבו רגע קלאוד, לא משנה, אני ג'אבה, כותב אפליקציה ג'אבה, כותב מיקרו סרוויס, איך אני יודע לעולם החיצון, למי שמתעניין, מי שאותו לפני אליי, איך אני יודע לו שאני בסדר? קודם כל, התשובה הבסיסית היא, אין שום דרך גרנטית להגיד אני בסדר. אוקיי, נכנסתי ללוב אינסופי, באחד הטרדים, כל שאר הטרדים יכולים להגיד אני בסדר, בפועל אני לא מתפקד, יש לי באג, עזבו, זה אף פעם לא 100%. אבל כמה שיותר, איך אני יודע? אז דרך אגב, פה יש לספרינג הרבה מאוד פיצ'רים, מאוד מאוד מוצלחים, אוקיי? יש לי, זה נמצא בהמשך, אני אדלג לזה רגע, כי התחלנו לדבר על זה, הנה, הלס צ'ק. קודם כל, בואו נתמקד פה, מה יכול להיות רע? יכול להיות ברמה הבסיסית, התרסק, ה-JVM, אוקיי? Out of memory, דוגמה קלאסית. דיסק עלה, אין חשמל למכונה, המכונה נפלה, הרבה דברים יכולים לקרות פה רעים. יותר גרוע, נתקעתי. יש GC, 96% מהאפליקציה זה GC, אני לא מגיב. פונים אליי, אחרי 3 דקות מקבלים תשובה, פונים אליי 100 במקביל, אף אחד לא מקבל תשובה. אוקיי? Service הוא unusable. אני עובד, הכל בסדר, אין שום בעיה אצלי, רק אין לי גישה לדאטאפייס. אין לכם מה לעשות לי ריסטארט. כל הפתרון הראשון זה ריסטארט, תמיד ריסטארט. למדנו עוד, לא יודע מה, לפעמים ילדים. אתה בועד במחשב, הוא מתחיל לעבוד, אתה עושה ריסטארט. לא תמיד ריסטארט עוזר, אין לי גישה לדאטאבייס, הדאטאבייס נפל. מה אתם רוצים ממני? אני לא יכול לתת לכם שירות, אבל אין לכם מה לעשות. אתה יודע? אין מה לעשות. אני לא יכול לתת שירות. אז זה נושא מאוד חשוב, health check נקרא. מה אני יכול לעשות? בדרך כלל מה שאני ארצה זה לעשות כן ריסטארט. גם בפעמים זה פותר. כן, כן, מיד אני מדבר על פתרונות של כל אחד מאלה לגבי מה הם יודעים לעשות. אז אני בדרך כלל רוצה לעשות ריסטארט. ריסטארט למה? תגידו, לקונטיינר. לזרוק את זה, להרים חדש. אולי עכשיו יש לי עוד זיכרון, אולי עכשיו את משהו יסתדר, אולי עכשיו הנטוורק יחזור, אולי, לא יודע, נרים, נוריד נרים, מה אכפת לי? בסדר? לפעמים, אני אומר לא, ריסטארט לא יעזור. אני בסך הכל רוצה להוציא את הרפליקה הספציפית מהלוד בלנסינג. יש לי 4 רפליקות, אחת לא מתפקדת, אין לה גישה לדייטאבייס. בסדר, יטפלו בזה, נוריד אותה מהלוד בלנסינג, לא תקבל, אף אחד לא יפנה אליה. היא תחזור, תסתדר, נחזיר אותה ל-load balancing. זה יותר נדיר, אבל גם אופציה. אופציה שלישית, אולי הייתי רוצה שמישהו יפעיל על ה-API. יגיד לי, תעשה בדיקה מה לא בסדר ותסדר את זה. יש לי API רסטי כזה נניח. בסדר? זה מאוד נדיר. אין לי גם שום פתרון לזה דרך אגב. בסדר? אבל זה עוד possible action. מה כולם נותנים? אז ככה. קודם כל, אם אני עובד דוקר, ולא משנה כרגע סוור, קוברניטיס או ספרינג קלאוד או whatever, אם אני עובד קונטיינרים, דוקר מביא פיצ'ר מדהים, מדהים, נקרא entry point, הבסיס של דוקר. מה אומר דוקר? אני מעלה קונטיינר בעצם מעין מכונה, עם פרוססים משלה, והיא חיה באיזוליישן מלא. כן, אבל אחד הפרוססים האלה הוא מיוחד. פרוסס מספר אחת, ה-ID שלו אחד, נקרא entry point. ודוקר אומר ככה, אם ה-entry point סיים, אקזיט אפס בהצלחה, או משהו אחר, כישלון, לא מעניין, הקונטיינר נופל. ואין שום דרך למנוע את זה. שום דרך. ה-entry point נפל, נגמר. אם ה-entry point שלי זה אפליקציה ג'אבה, והיא קיבלה out of memory, ירד הקונטיינר אוטומטית. זאת אומרת, דוקר עצמו יודע
במקרה הזה שמשהו רק קרה. ואם אני עובד בתוך קוברניטיס או סוורם, וכנפקתי את הדברים בצורה המתאימה, יעלה אחד חדש במקום. אוטומטית אני לא צריך לעשות שום דבר בשביל שזה יקרה. בסדר? לא בדיקות הלס, לא שום דבר. מסתיים האנטרי פוינט, היה לי out of memory בג'אבה, עולה חדש. לא גם חונה, חונה אחרת, לא יודע. אז זה הכתבות. אוקיי? מעולה. אבל לא מספיק. מה קורה אם אני באמת נתקעתי, אני לא זמין, אני לא משהו. אז דוקר אומר, תקשיב, יש לי instruction. אחרי מדוקר 1.12, שבעצם מביא את סוורם איתו, יש לי instruction. בדוקר פייל אתה מראש יכול להגיד מה לבדוק. סקריפט. סקריפט שירוץ, אתה אומר מתי, כל 10 שניות, כל דקה, כל 5 דקות, סקריפט שירוץ, ואם הסקריפט תחזיר 0, הכל בסדר. ואם הסקריפט תחזיר שונה מ-0, unhealthy. זה מה זה אומר. זה לא עושה כלום דרך אגב, חשוב מאוד להבין, זה לא עושה כלום, זה רק מודיע סטטוס, אתם יכולים לראות, כשאתם עושים דוקר PS, healthy, unhealthy. healthy אומר לפחות צ'ק אחד הצליח, unhealthy אומר, מספר צ'קים נכשלו, יש כזה number of retries. בסדר, ושאגיר טיימאוט, יש שם איזה 3 פרמטרים. מעולה. מה עושים עם זה? א', אני יכול לעשות עם זה מה שאני רוצה. אם אני עובד עם סוורם, תקשיבו טוב, סוורם נותן לי לוד בלנסינג, אמרנו אוטומטי, לסרוויס. סרוויס שהוא אנלסי, שני דברים. אחד, לא נמצא בלוד בלנסינג, שתיים, עובר ריסטארט. אוטומטי. סרוויס שהוא אנלסי, יורד, עולה, חדש. והוא לא נכנס ללורד בלנסינג עד שהוא לא אמר אני הלסי פעם אחת. זאת אומרת, הזמן עלייה הוא לא נמצא בלורד בלנסינג. וזו נקודה מאוד חשובה, הנה, אני עד שאני מוכן. מה זה מוכן? תגדירו סקריפט שעושה קרל לאיזשהו URL, עוד נדבר ספרינג קלאוד, ייתן לי את ה-URL הזה, תן לי קרל ל-URL שבודק ש... לקחת דוגמה, הסטטיק של הקלאסטר של האלסטיק שלי הוא לא רד, הוא צבע אחר, green או yellow. אז אני יכול לעבוד. זאת אומרת, זה נותן לי מנגנון שאומר, מתי לעשות ריסטארט? מצד שני, זה לא פותר לי משהו אחר, זה לא פותר לי בעיה של ריסטארט לא יעזור. לפעמים אני רק רוצה סרוויס temporary unavailable, להוציא אותו מהלוד בלנסינג, להמשך להחזיר אותו. קוברניטיס בא ואומר, אני לא יודע מה זה הלסטיק של דוקר, לא מעניין אותי, אני יותר סכן מדוקר, אל תלמדו אותי דברים חדשים. קוברניטיס אני מגדיר, בקוברניטיס, בקונפיגורציה שלו, אוקיי, זה אמרנו סוורם, קוברניטיס אומר, אני מגדיר שני דברים, יכול, אם אני רוצה, ואני בדרך כלל רוצה, מה זה לייב, לייבנס פרוב, ומה זה רדינס פרוב. לייבנס פרוב זה בדיקה, סקריפט או קרל, או פגישה לאיזשהו REST API, URL, ואם זה נכשל X פעמים, מת. הרוב אותו תרים חדש. כמו אלף צ'ק של, של סוורם. אבל בקוברניטיס יש לי גם רדינס. מה אומר רדינס? רדינס אומר, אם נכשלתי פה, אני לא בלוד בלנסינג. אם הצלחתי, כנס ללוד בלנסינג. זאת אומרת, קוברניטיס נותן לי שתי רמות. ולפעמים זה מאוד מאוד חשוב. כי עם סוורם, מי שרוצה לממש שתי רמות של בדיקה, לעשות ריסטארט, ולהגיב, להוציא רק מהלוד בלנסינג, נכנס לבעיה, איך אני עושה את זה? זה מאוד לא פשוט, מאוד מאוד לא פשוט. קוברניטיס נותן זה out of the box. דרך אגב, רק שתדעו, סוורם כבר מתכננים להכניס משהו דומה לזה בגרסה הבאה. בסדר? אנחנו דרך כלל לא עובדים cutting edge וכל הדברים האלה, אז זה ייקח קצת זמן, אוקיי? עכשיו, מה נותן ספרינג קלאוד? ספרינג קלאוד אומר, אני יכול לעזור לך ה-API, אוקיי? אני בעצם, יש לי פרויקט, יש פרויקט שהוא לא קשור לספרינג קלאוד, יותר קשור לספרינג בוט, נקרא אקטואטור, שחושף אוטומטית כל מיני URL'ים על, על המיקרו סרוויס שלי, על האפליקציה. כל מיני סטטיסטיקות וכדומה, ואחד מהם זה אלס, בילדים. זאת אומרת, כל מה שהוספתי זה אקטואטור ואני מקבל URL של אלס. בסדר, ואני יכול כמובן עכשיו, מה שנקרא, לדווח ולהגיד שם הדברים שלי. זאת אומרת, אם אני עובד, אם אני משלב פה את שניהם, אני יכול להרוויח. יהיה לי יותר קל לספק את החיווי עם מה המצב שלי, בסדר? כל פעם לא שזה היה מסובך לעשות קודם עם איזשהו ספרינג MVC. אני יכול בקלות לספק את החיווי על המצב שלי. השלט. אוקיי, פעם זה קרה לי עם הלפטופ, אז... אז אני יכול ספרינג קלאוד לספק את ה-URL, ואני יכול, ודרך אגב, מה שנחמד זה שגם שאר הסרוויסים מספקים URL'ים כאלה כמו קונפיג סרבר, URL'ים שיש להם גם לוגיקה. זאת אומרת, אני יכול להתחבר למסלד, לבקאנד סטורג' שלי וכל מיני דברים כאלה, אני חי והכל בסדר. ואז אני יכול על זה להעמיס
את הפרובים של קוברניטיס או את ה-S check של סוורם. אוקיי? אז כן אני יכול לשלב פה. בסדר? זה לא תמיד בא אחד על חשבון השני. ספרינג קלאוד קל לכתוב את היורדים האפליקטיביים. עכשיו אני כבר נותן לכם איזשהו טיפ, תשקיעו בזה. זה נורא חשוב. אתם יכולים לקנות את הזיכרון וכמה GC אתם עושים. תנו כמה שיותר מדדים ואז תעשו איזשהו, אני אגיד, חישוב או איזשהו משהו שנותן, אינדיקציה שנותנת האם הכל בסדר, אוקיי? אתם לא רוצים להעביר לסרוויס שהוא לא תקין בקשות. בסדר? אתה אומר, הוא עכשיו עמוס, אולי אחרי זה הוא ישתחרר, אז כל הקיואים מלאים, בואו נעביר שהוא לא רדי. ונשתמש בזה בקוברניטיס. או ה-GC שלי כבר עבר 90%, נכון, זה עוד לא המצב שבו ה-JVM קורס, אבל 90% מבחינתי כבר די, זה אני לא רוצה עכשיו לעשות כלום, תעשה ריסטארט ותעלה מחדש. אוקיי, בוא. כן, ודאי. לא. מה יחסי כוחות? מה יחסי כוחות בין ספרינג קלאוד וה... מה נקרא לזה infrastructure cluster? בסדר? קוברניטיס או סוורם. היחסי כוחות הם שיש לי הרבה שירותים שמטופלים על ידי שניהם. למשל דיסקאברי, אוקיי? אז דיסקאברי, הנטייה שלי היום לפחות, היא פחות לעשות דיסקאברי דרך ספרינג קלאוד, אלא יותר דיסקאברי ברמת האינפרסטרקצ'ר, אוקיי? אבל יש לי שירותים כמו קונפיגורציה, שאני לא בהכרח בוחר, אני לא אומר זה או זה, אני אומר למה לא שניהם? למה לא נושאים מסוימים לשים דרך קונפיג מפס של קוברניטיס, ודברים אחרים לשים שיותר רלוונטיים לאפליקציות ג'אווה שלי, לסרוויסים ג'אווה שלי, לשים בספרינג קלאוד בקונפיג סרוור שלו. בסדר? זה לא אומר שאני בוחר, חייב לבחור באחד מהם. אני גם מצד שני כמובן לא רוצה לעשות הרבה מימושים שיחזיקו את הקונפיגורציות. אני צריך לראות מה ה-use case שלי, סתמיד, זה הכל driven של use case. אני צריך לראות מה ה-use case שלי, ואז להחליט או אני הולך עם אחד מהם, או אני הולך לאיזשהו שילוב של שניהם ביחד. אוקיי? בואו נדבר על הנה עוד דוגמה טובה דווקא לנושא הזה. Load balancing. בסדר? Load balancing. נקודה חשובה, אני רוצה, אני, עזבו אותי, אני אמרתי, לא רוצה להקל מכונות. מעבר לדיסקאברי, אני רוצה לפנות לנקודה אחת ולהגיע load balancing, round robin, להגיע פעם לזה, פעם לזה, פעם לזה, כן סטיקי, לא סטיקי, אני רוצה את כל היכולות האלה. מה האפשרויות שלי? אמרתי, קוברניטיס וסוור נותנים את זה out of the box. אני פונה לסרוויס, יש רפליקות מאחורה, הוא כבר ינווט לשם. איך? תלוי כבר בכלי, IP tables, user proxies, DNS round robin, יש הרבה מאוד אפשרויות, כל אחד פחות חופר פה בכל הפינות הקטנות. לעומת זאת, מה אני יכול לעשות ומה אני מקבל בספרינג קלאוד? יש לי את ריבון. מה אומר ריבון? Client side load balancing. בעצם הוא, או שאני מקנפג לו מראש לאן לפנות, רשימת סרברים, או הוא פונה ליוריקה, מקבל את הרשימה ויודע לעשות את ה-load balancing בעצמו. אפליקטיבית. מה, אפליקטיבית? קליינט סייד לוד בלנסינג מאוד מאוד ותיק, ואל תשכח שקליינט סייד לוד בלנסינג הוא יותר יעיל. אין לי הופים, אין לי כלום. אני פונה ישירות למישהו. עזוב, אתה תגיד זניח, בסדר. אבל, וגם קליינט סייד לוד בלנסינג, זה היופי בספרינג, הוא נותן את זה בקלות. מצד שני, אני אומר, אין כמו DNS, אני פונה להוסטנאים. אבל אז אני צריך לתחזק, אתה יודע, זה יורד, זה עולה, זה כל הדברים האלה. זה ברור שזה מתעדכן. ברור שזה מתעדכן. השאלה היא מתי זה מתעדכן. אוקיי? אני עוד פעם, אני אומר, שניהם נותנים שירות טוב, אני הנטייה שלי בדרך כלל היא ללכת לאינפרסטרקצ'ר. זאת נטייה. כי להגיד, אם עכשיו יש לי קלאסטר מנג'ר, נקרא לו קוברניטיס, הוא יודע, מישהו נפל, עכשיו הוא יודע. נפל קונטיינר זה מיידי, זה לא טיימאוט. נפל קונטיינר זה מיידי, נפל, תוריד אותו מהלוד בלנסינג, זהו. תוריד אותו מהרשומה ב-DNS, נגמר. בסדר? לעומת זאת, קוברניטיס לוד בלנסינג לפעמים עובד במודים שיש לי עוד מתווך בדרך. אוקיי? הוא יותר קרוב לסרבר סייט. קוברניטיס לוד בלנסינג לפעמים עובד במודים שיש לי עוד מתווכים. אני לא רואה פה טעם לשלב ביניהם. אומר, תבחרו א', תבחרו ב', הכל בסדר, אבל פה קשה לי לראות את הצורך בשני הצדדים.
קשה לראות זה, דרך אגב, ריבון נותן את ה-load balancing, פיין זה הפרמור שנותן את זה דרך הנוטציה בצורה פשוטה, דרך REST API, פשוט לפנות ולקבל את זה, לחינם. בסדר? וכמובן מבוסס על Health Check, שאני יכול קונפג את ה-URLים שהוא פונה להם וכך הוא יודע, וטיימאוטים, ובעצם בצורה אפליקטיבית, לא אני מממש, זה החלק החשוב, בכל מקרה אני לא מממש, זה החלק הכי גאול, אם אתם ממשים לבד את הדברים האלה, זה סיוט, סיוט. א' או ב', ייתנו לי את הפתרון. אוקיי, דיברנו על Health Check. אוקיי, Kubernetes, Health Check. עכשיו בואו נדבר, תראו, זה נראה כאילו אני אומר Spring Cloud, מה צריך שיש קוברניטיס וכדומה. בואו ניתן כמה דוגמאות שכן. Hystrix. Circuit Breaker, מה שנקרא. פאטרן, מדהים, מאוד חשוב, ואם אתם לא עובדים איתו, אתם כנראה כן צריכים לעבוד איתו. Circuit Breaker בא ואומר, וזה כבר אין לי משהו בקוברניטיס או Swarm, Circuit Breaker בא ואומר, לפעמים באפליקציה שלי, אני צריך לפנות לאיזשהו ריסורס, והריסורס הזה יכול להיות לא זמין. נניח אני פונה לאיזשהו דאטאבייס, בסדר? לא זמין, אתה יודע על זה, בסדר? תנקוט פעולות. אבל לא זמין לפעמים, זה נתקע. לפעמים אני שולח בקשה, ואני תקוע. עכשיו בואו נדבר רגע על סימולציה מה קורה, עולם ריאקטיב, בקשות מגיעות כל הזמן, אני עובד הסינכרון, כל הדברים המאוד יפים. אני שולח בקשה ונתקע, את הכל יתרד. מגיעות עוד בקשות, מגיעות 10,000 בקשות בשנייה. השנייה נכנסת, נתקע. השלישית נכנסת, נתקע. הרביעית נכנסת, נתקע. הראשונה תצא לי בטיימאוט, אוקיי. השנייה עכשיו, ואני ככה מביא עוד, מה קורה לדקיו שלי מתמלא, מה קורה לאפליקציה שלי? קורסת. בסדר? קורסת. אז יש דיזיין פאטרן נקרא סרקט ברייקר, שמה אומר? אני מקנפג לו בעצם בגדול שני דברים, טיימאוט ומספר הריטריים. מגיעה בקשה, עוברת טיימאוט. עברה טיימאוט, ונסים שוב. נסים שוב, נסים שוב. עברנו כמות ריטריים כפול הטיימאוט, סרקט ברייקר עובר ממצב סגור שאיתו הוא התחיל, מצב תקין, למצב פתוח. מה אומר מצב פתוח? אני לא מדבר יותר עם הריסורס. יש שם דייקה והסתקוע, אני לא מדבר איתו. כל הבקשות עכשיו, אני כרגע שם כוכבית, מכשיל אותם. אוטומטית. כל פעם אני לא קורס ב-out of memory, אני מכשיל את הבקשות. שמתי כוכבית כי אני יכול לעשות דברים אחרים ולא להכשיל, אני אחזור לזה. מכשיל אוטומטית, נותן זמן התאוששות לריסורס. כי בדרך כלל זה מה שצריך מישהו הולך, רואה או יש איזה תהליך ברקע שמזהה שיש בעיה, מעשה ריסטארט, זה לוקח זמן. דקה, שתי דקות, 20 שניות, כמה שאתם מקנפגים. עבר הזמן הזה, מה עושים עכשיו? עוברים למצב של half open. אומרים, רגע, בואו נראה אם זה תקין או לא. אחת, בקשה אחת מתוך 10,000 בשנייה, אני בודק. time out, retry, ואז הוא אומר, אם זה הצליח, אוקיי, הכל טוב, עוברים למצב, מעגל סגור, כל הבקשות יפקו לכל הריסורס, הייתה בעיה, חוזרים להיות מצב פתוח. בסדר? פאטרן, מאוד מקובל לעבודה מול ריסורסים שעלולים לגרום לי לבעיות. וכל ריסורס כזה, אני רוצה לעטוף בסרקט ברייקר. כמובן, Hystrix נותן לי גם את הפאטרן, גם את העטיפה, גם פולבקים. לא הצלחתי לדבר מהדאטאבייס, בואו נדבר עם איזה קובץ של דיפולטים, או whatever. בסדר? נותן לי את היכולות להתמודד עם הבעיות. אוקיי? בדיוק. תזכרו, ואני רק חוזר על השאלה, אם לא כולם שמעו, שאני שם את זה בקליינט בפרוקסי לסרוויס. כן. תזכרו את היתרון הגדול של ספרינג, ולספרינג יש יתרון גדול במודל הפיתוחי. זאת נקודה מאוד חשובה. זה שאני מחליט לעבוד דוקר, סוורם וכדומה מעולה, אבל אני מניח שאני הולך לפתח. ואני הולך לפתח בג'אווה, אני לא מכיר פריימורק, כוכביות והכל, אני לא מכיר פריימורק שנותן לי שירותים אפליקטיביים שמתקרבים לספרינג. בסדר? נותן לי המון דברים ספרינג, המון המון דברים. ואחד הדברים הוא מבוסס על פרוקסיס. הוא כל הזמן מייצר, נותן לי כל מיני שירותים על פרוקסיס של האובייקטים שלי. אז בקלות הוא נותן לי גם שירות של סרקט ברייקר. אוקיי? והכנה להרבה מאוד שירותים, הגישות על אובנסים, קונפיגורציות, אינג'קשנים, הכל הכל אני מקבל בצורה נוחה. לפי המודל. שאלה מצוינת, האם אני חייב, כשאני אומר ספרינג קלאוד, להגיד הכל או כלום? כמובן שלא. זה היופי. בכלל בספרינג, ספרינג באמת מדהימים בקטע הזה, הם אומרים, כמעט כל שירות של ספרינג הוא נתיק לחלוטין. אתה לא חייב, לא מכריח אותך כלום. אתה רוצה סרקט ברייקר, Hystrix, קבל. אתה רוצה ריבן, קבל. אתה רוצה, וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, סרקט ברייקר, מה עוד אני מעוניין לדעת?
התקשר לי מאוד למוניטורינג, בסדר? מה הכוונה מוניטורינג? אני מאוד חשוב לי בסביבה, בטח כמו של היום, סביבות קלאסטרינג עם הרבה סרוויסים מטורפות, לקבל ויז'ואליזיישן, לדעת מה קורה שם. רגע, סרקט בריקר עבד, נפתח 15 פעם, מה המצב שלו עכשיו? אני רוצה לקבל דשבורד. ודיברנו, הנה, אני מקבל חינם. דשבורד. לא יודע כמה רואים, רואים יפה. בסדר? רואים את הטרדפולים. מה קשור טרדפול? מי אמר טרדפול? מי אמר טרדפול? מה זה טרדפול? איפה יש לי טרדפול? אני פונה לשירות, איפה טרדפול פה? נקודה אחרונה לגבי הסרקט ברייקר, חשוב, איפה בכלל עושה טיימאוט? אני פונה לדאטאבייס, אני לא אומר טיימאוט, אם לא כלום, אבל הסרקט ברייקר מקונפג ל-30 שניות טיימאוט. 30 שניות הצלחתי, תנסה שוב. לא אחר כלים, לבקשה שלי הוא עוטף להרצה באיזשהו טרדפול, ואז הוא דוגם את זה. בעצם טיימאוט של 30 שניות. יש? זה הדרך, אז יש מאחר כלים טרדפול. אני יכול לראות ויז'ואליזיישן של המצב, ויש לי עוד פריימורק של טורביין, להזרים את זה, לקבל חיוויים, שהיא תשתית נפלאה לזה. כמובן, דרך אגב, זה לא נותן לי מוניטורינג מלא של כל המערכת. מוניטורינג מלא זה כבר, דרך אגב, סיפור שלא, אפשר להגיד, לא נותנים לי. לא נותנים לי, גם בדוקר. יש לי אופציות, אם דוקר אנטרפרייז נותן לי דשבורד מאוד יפה, אבל נגיד שאני לא משלם, אני מדבר על אופן סורסים. אז out of the box אין לי מוניטורינג. יש לי כל מיני אופן סורסים, אם אני בעולם הסוורם, יש לי את, איך קוראים לו, את פורטיינר, אני עבדתי איתו, מאוד נחמד. כמה זמן לוקח לשים אותו? בדיוק, 40 שניות. שמים קונטיינר של פורטיינר, הוא מתחבר לסוורם, שואב את כל הנתונים, מציג לי UI די יפה, כולל מנג'מנט, כולל הכל, לראות את המכונות ובעיות וכל, זה מאוד מרשים. לא תמיד אנשים מרוצים מזה. בקוברניטיס יש גם דשבורד, ולספרינג קלאוד. יש איזשהו דשבורד, כן, אפשר, עוד פעם. דרך אגב, אף אחד מהם הוא לא הדבר הכי טוב שיש. בדרך כלל מה עושים בארגונים? שמים תשתית מוניטורינג. בסדר? אני רוצה לדבר מה המצב ה-CPUs והדיסקים וה-IPI עם האפליקטיבים והכל, הכל, הכל. פה יש המון המון אפשרויות, בין אם כלים כמו סנסול, לסטאצ-די וגרפייט וגרפנה ואלסטיק סרצ' אלק קלאסטר ללוג, סנטרלייז לוגינג. בוא נגיד כמה מילים על Centralized Logging, כי אי אפשר בלי זה. דוקר, סוור, גם קוברניטיס תומכים בהזרמת לוגים כמובן, של כל האיבנטים וכל הדברים שקורים, ומומלץ ומקובל להזרים את זה לאיזשהו תשתית של אלק. אותו דבר בספרינג קלאוד, שום בעיה. בדרך כלל בשניהם הפתרון הוא זה, לשים איזשהו באלק, או במקום לוגסטש, פלואנט די, אם אני לא טועה. יש שם איזה ליברי אחר שהרבה משתמשים בו, אבל בגדול אלסטיק סרצ' וקיבנה כדי לקבל מוניטורינג. אז אם אני צריך בעצם להתחיל לעשות מה שנקרא קלוז'ר על הנושא, מבחינת זמנים, בסדר. אם אני צריך בעצם לעשות קלוז'ר, להתחיל להגיד, אוקיי, מה אני צריך לבחור? איפה אני נמצא? לאן אני הולך? אז קודם כל חשוב להבין שהאינפרסטרקצ'ר הוא language agnostic. בסדר? זה נותן לי כן את היכולת להגיד, יש לי מפתחים, רוצים לעשות בגו, בואו נתנו להם לעשות בגו, יקבלו עדיין את כל השירותים, כרגיל, כי סוורם וקוברניטיס זה לא מעניין השפה. ספרינג נותן לי הרבה פתרון שהם בצד הקליינט, עוד פעם, כמו ה-load balancing, כמו ה-circuit breaker, הוא קליינט אוריינטד, הוא לא בצד השירות שהוא בעייתי, הוא בצד הקליינט. עוד פעם, סרקט ברייקר, אני אעבוד, לא משנה דרך אגב, וגם לא חשוב לספרינג, אם אני עובד בטכנולוגיות אחרות, למשל אקה, אבל אני מדבר על הסרקט ברייקר שיש שם, זה פאטרן מאוד חשוב, אני רוצה לקבל אותו, נמצא באפליקציה שלי, אני בדרך כלל, כשאני עובד ג'אבה, אני עובד כבר ספרינג, אז הנה, בואו כבר נקבל אותו, למה לא? בסדר, יש הרבה פאטרנים שכן טובים בספרינג קלאוד, קונפיג סרבר, אני צריך עוד עם גיט ריפוזיטורי מאחורה, איזה יופי, אני אעשה קונפיג סרבר בספרינג קלאוד, אם אני צריך שירותי קונפיגורציה מתקדמים. זאת אומרת, לפעמים יושבים אחד על השני, לפעמים קוברניטיס עדיף, לטעמי למשל, בדיסקאברי אני מאוד אוהב לעבוד דרך האינפרסטרקצ'ר, לפעמים דרך בקונפיגורציה אני אוהב יותר לעבוד ספרינג קלאוד, לפעמים אני בוחר בזה, לפעמים בזה, לפעמים אני הולך עם שניהם, אוקיי? לפעמים אני הולך עם שניהם. מה מפסידים כשמשתמשים ביוריקה?
לא, כמובן. אם אתה משתמש ביוריקה ובריבון, אתה מקבל בעצם לוד בלנסינג, את כל הדברים האלה, קודם כל אתה לא עולה לנגוויג' אגנוסטי. זאת אומרת, אני מחר, יש מישהו, הולך לכתוב שירות בגור, אני לא יודע למה אני אתן גור בתור דוגמה, זה הרבה אנשים פשוט אוהבים גור, אני באופן אישי לא סובל גור, אבל נניח, גור, אני בבעיה, אני יודע מה, אני יכול להגיד, תקשיב, מה זה, יוריקה, REST API, אני פונה בגור ל-REST API, אני מקבל רשימת שרתים של Authentication Service, הולך פונה אליו, אבל זה כבר הרבה יותר עבודה. זה לא הרבה עבודה, אבל זה יותר עבודה, מאשר לקבל את זה חינם דרך DNS. עכשיו, אני באמת, בצורה בסוום, אני אתן קצת טוב מה כמוד נוער, זה ממש out of the box. אני גם מקבל isolation של networking, אני בגדול מעדיף את זה, זה לא ש... השאלה גם מאיפה אני בא, אם אני עכשיו אומר, אני אפליקציה, עזוב אותי, אני, גם אם יש לי דוקר או לא, אין לי סוום, אין לי קוברניטיס, אני כבר עובד ספרינג קלאוד, אני כבר עשיתי הכל, הכל עובד לי יפה, עזוב, אני גם בארגון, עושה ג'אווה. עובד לי יופי, אני אומר לך יופי, מעולה. אני לא אגיד את המשפט על האוס עובד לא נוגעים, אבל אני צריך סיבה לעבור. אני אף פעם לא עובר למשהו, גם אם אומרים לי שיותר טוב, אם אני אין לי, לי אין סיבה. אני צריך סיבה. אז עכשיו שאומרים לי כולם, כתוב מייקרו סרוויסס, אחד הרעיונות המרכזיים, תן חופש לאנשים לפתח באיזה שפה שהם רוצים. נפלא. אם הארגון שלי עושה רק ג'אווה, זה לא מעניין אותי. בסדר? אני אפילו לא רוצה שאחים יעשו בגו, כי אני אף אחד אחר לא יודע גו. בסדר? אז אני צריך להתאים את זה, תמיד הכל מותאם לאפליקציה ולארגון. אז אני לא אומר מה רע בספרינג יוריקה. ספרינג יוריקה זה מדהים, זה נפלא, הרצתי גם אפליקציות עם יוריקה. תענוג. אבל אם אני אומר עכשיו, עזוב, אני הולך למתקין, יש לי קלאסטר, אני עובד, אני רוצה לעבוד קוברניטיסט, אני עכשיו מתחיל לבנות, עזוב, אפילו עובדים רק בג'אבה, אני עכשיו לא מוצא סיבה לשים את היוריקה, כי יש לי את הפיצ'רים. אני צריך תמיד כל דבר מה מונע, כל כסף. אני רוצה אנשים שאני משלם להם, לא, כן, אבל מישהו משלם, האנשים, לאן הלך הזמן שלהם? אם אני מקבל את זה עכשיו כבר חינם, משקיעים כבר בסוור, מקבלים קוברניטיס, לא משנה, את כל השירותים, אני לא מסיבה לשים משהו, אני אף פעם לא שם סתם משהו. גיא, אומרים לי, זה הדבר, תקשיב, זה הכי מדהים בעולם. אז זה לא רע ביוריקה, וזה לא רע בסוור, זה עניין של, אתה יודע, מה כרגע יש לי, לאן אני רוצה להגיע, ומה הוויז'ן. עוד פעם, אני הולך להיות בין שפות, אז יותר בעייתי. יותר בעייתי. אוקיי? הטרנדים, אני כן מציין את זה בכל מקרה, עוד פעם, אל תקחו את זה בתור מה שנקרא מהמקורות. הטרנדים, כן, אני רואה יותר ויותר משתמשים בשירותים של אינפרה, בסדר? הכיוון הולך יותר לשם, לא אומר משהו על ספרינג קלאוד שהוא רע או טוב, זה אומר פשוט איפה הטרנד מתמקד. אבל במה? ברזיליאנס, קודם כל. קודם כל הרזיליאנס. מכונות, מי חי, מי מת, ולהוסיף ללוד בלנסינג ולדיסקאברי, השירותים האלה בדרך כלל שם, באינפרה, הסקיילינג והחיבורים לחיבוריות וההתממשכות לקלאוד פרוביידרס. סיקרטים, חשוב, אני רואה יותר ויותר לאינפרסטרקצ'ר, בסדר? כל הסרטיפיקייטס, כי עוד פעם, מה הכי מורים לאט יותר ויותר? כולנו ג'אווה, אנחנו ביום ג'אווה פה, הכל טוב, אני בעד ג'אווה, אני בעד עולם ה-JVM, כן. אני פחות בעד, זה אני, אופן אישי, כמובן דעה שלי, אני פחות בעד ה-JavaScript, אבל אני רואה המון JavaScript. אנשים כותבים המון מיקרוסרוויסים בנוד. נפלא. אני רוצה שהכל יחיה ביחד, אני רוצה סיקרטים, סרטיפיקייטס, אני רואה את זה הולך יותר לכיווני אינפרה. בסדר? הרצות של סקייג'ולרס, אני רואה הרבה הולך לכיווני אינפרה. בסדר? קוברניטיס למשל נותן פה פיצ'רים מדהימים. אומר, תקשיב, אני רוצה להריץ משהו עד שהוא מצליח. תעלה, קרה לו משהו, נפל, זה, בעיה, יהיה לעץ צ'ק לא עובד, תרים אותו במקום אחר, עד שהוא מצליח. תדע, כלום. ג'ייסון או ימל של כמה שורות וזהו, הכל למעלה. כתוב ב-whatever. נפלא. בסדר? אז זה הדברים שהולכים לשם, ועדיין אני יכול ליהנות מיתרונות שיש לי בספרינג קלאוד. וכבר הזכרתי, ההיסטריקס לדוגמה, קונפיג סרבר, זה הכי חשוב. ספרינג, שתור פלטפורמה, בעולם הג'אווה. אחת החשובות ביותר, אם לא, מה חשובה? בסדר? Dependency Injection, כל הדברים האלה, אני עדיין שם, אני עדיין רוצה את זה, אני עדיין נמצא בספרינג, אני עובד עם האנוטציות, ואז אני כבר יכול לשלב את הרכיבים האחרים. בואו אני אסיים. שקף אחרון.
אי אפשר להגיד בלי, אמרתי הרבה, כל דברים טובים עכשיו רגע ברמה האפליקטיבית, יש לי גם אלטרנטיבות. צד הספרינג כמובן, גם קלאוד הוא לא האלטרנטיבה היחידה שעושה את הדברים האלה. דוגמה אחרת היא למשל הפרמורק המוכר של אקה, או איך שעטפו אותו בנייטבן נקרא לגום, שזה אקה פלוס פליי פלוס קסנדרה, שגם נותן לי הרבה מאוד שירותים, שהם שירותים נלווים של מיימו סרוויסס. בסדר? קלאסטרינג ודיסקאברי והלס וכל הדברים האלה, נותן לי הרבה פעמים. אז עכשיו זה לא רק אמרנו ספרינג קלאוד מול קוברנטיס פורם, יש לי גם עוד שחקנים, שלא בטוח שהם יותר טובים, לא בטוח שהם יותר רעים, וצריך שתחיל להשוות ולראות מה מתאים לכל אחד. אז מה שאני בא ומסכם בעצם, יש מקום קודם כל לכולם, זה לא א' או ב', זה כן חשוב להבין מה הצרכים שלי, לאן אני מכוון, איזה שפות אני הולך לעבוד, אני הולך לעבוד בקוברנטיס פורם, בכלל אם בדוקר כן או לא, להראות שכן יש טעם ולשלב, וגם יש דברים שאני קצת לבחור מי עושה מה. אני אגיד לכם תודה רבה, זה היה שירותים על האקה קלאסטר, אבל פחות נראה לי מעניין עכשיו. אני אגיד לכם תודה רבה, תמצאו אותי בג'אמינג פוינט אם יש שאלה, מקווה שנהנתם. מי שנמצא מחר, מחר אני מעביר פשוט סמינר שלם על ריאקטיב, מייקרו סרוויסס וטכנולוגיות, שם אני אצלול הרבה דווקא לאקה הרבה, גם מדבר שם על ספרינג קלאוד וגם על סוורם וקוברניטיס, שם זה יותר עומק ופחות כיסוי רוחבי מלמעלה. וזהו, ותהנו בהמשך היום. תודה רבה.